בתיאבון לכולם. מי רעב? בהינף היד. בואו, שבו. איפה מיכלי? אתה בטח כי הכנתי חמין. כל הקומה שמסכה מישועית. זה לא דומה לגולס לפיקה מטעים. פיזרתי שקיות שקוקיס ושיטה של אמי. הם צועקים על הרוצים עוד ריפיל, אבל משום מה זה מרגיש שהם מזמן מלאים. חצי דקה וכולם דוחה לשירותים, זה לא נעים, כנעים כולם חד שתיים. בשביל אמא ואבא, 6 בבוקר כלב ביצים, 1 לסבתא וסבא, נוסף לכל גם עושה כלים. יצא טעים יצא אחלה, רוצה מתכון כבר רושם לה, מה זה די שאלה, יא בשמאלה, כל הצלחות מוכנות. אדרי, לטעמי, ינון, איפה מיכלי? קצת חיטה קצת ביצים, אין ריפיל מעניינים, מי שיבקש שרוף מהתחתית שסי אני נכנס בערב. אדרי, לטעמי, ינון, איפה מיכלי? קצת חיטה קצת ביצים, אין ריפיל מעניינים, מי שיבקש שרוף מהתחתית שסי אני נכנס בערב. וואי